ל"ג בעומר שמח לכולם. איזה כיף זה ל"ג בעומר. לשבת עם החברים מסביב למדורה. רגע. השנה אסור לעשות מדורות בגלל הקורונה. שנייה, מההתחלה. איזה כיף זה ל"ג בעומר. לשבת עם החברים מסביב לכלום, לזרוק קצת תפוחי אדמה על החול, ולאכול בשר לא מבושל. פשוט תענוג. חוץ מזה, אפשר גם להתאמן בחץ וקשת. תוודאו רק שאתם נמצאים במקום בטוח ושאתם לא מסכנים אף אחד. ולא מכוונים בטעות על חברים. הכל בסדר ופעלולן. זה היה מה לא לעשות. עכשיו נראה במטרה. תמיד ידעתי של"ג בעומר זה פיצוץ של חג. שיהיה לכולם חג שמח.